בוקר טוב לכולם, לכל באי ועידת התחזיות של כלכליסט. תודה ליואל, למערכת כלכליסט, באמת על ההזדמנות להציג את תחזיות פסגות לשנת 2017. אין ספק שלנהל השקעות זה תמיד היה אתגר גדול ומשימה לא פשוטה, אבל דווקא בעיניי, דווקא בגלל זמינות המידע, כמות המידע, נגישותו לכל אזרח ובזמן אמת, אלה באמת הדברים שדווקא מקשים על ניהול ההשקעות, מגדילים את סטיות התקן בשווקים, את כמות הברבורים השחורים והלבנים, ולמעשה הופכת את המשימה הזאת של ניהול ההשקעות לאתגרית הרבה יותר. אנחנו רואים לצד ירידות חדות מאוד ואלימות מאוד, תיקונים חדים מאוד ואלימים מאוד, לפעמים ביום מסחר אחד. זו תופעה שבעבר לא נתקלנו בה, אני חייב להגיד, והיא מחייבת את כולנו למשנה זהירות ובאמת למשמעת ברזל, למחקר ולתחזיות ברמה גבוהה, וזאת ועידת תחזיות. אז לפני שנציג את תחזיות פסגות, אנחנו, יש לי פה איזה מעביר, סליחה, יש פה מעביר שקפים. אנחנו נציג את תיק נכסי הציבור בישראל, אנחנו נראה מה קרה לו בעשור האחרון, ונראה כיצד ניתן להשיא ערך מוסף בתיקי ההשקעות של הלקוחות. אז אנחנו נתחיל. קודם כל, תיק נכסי הציבור בישראל בשיא כל הזמנים. אנחנו מדברים על תיק שגודלו היום 3.4 טריליון שקל. הוא מורכב בגדול משלושה רכיבים: תיק הפקדונות והמזומנים של כטריליון ש"ח, התיק הפיננסי שגם גודלו כטריליון ש"ח, והתיק הגדול ביותר, שגולן הזכיר אותו, התיק הפנסיוני, שמגיע היום לטריליון נקודה 4 מיליארד ש"ח. כאמור, שיא כל הזמנים של התיק. התיק הזה צמח בעשור האחרון ב-140%, אתם רואים את זה כאן, צמיחה עקבית וקבועה, צמיחה מרשימה, הן של ביטוחי המנהלים, קרנות הפנסיה, קופות הגמל כמובן, והוא ימשיך לצמוח בצורה קבועה ועקבית. מה הביא בעצם לצמיחה הגדולה הזאת של התיק הזה? אז ראשית, תשואות גבוהות מאוד שהושגו בתעשייה שלנו, דוגמה, ענף הגמל, בעשור האחרון, אתם רואים את זה כאן, תוצאות ותשואות למעשה של 73% בעשור, זה אומר תשואה שנתית ממוצעת של כמעט 7%. אני חושב שכל אחד מאיתנו כאן יקנה את התשואה הזאת גם בעשור הבא, היא באמת תשואה מאוד מאוד גבוהה. גם גורמים דמוגרפיים, גורמים שקשורים למקרו, כמו ירידת שיעור האבטלה, גידול בהשתתפות בכוח העבודה, גם הם תורמים את שלהם, רואים את זה בעיקר בקרנות ההשתלמות, וכמובן רפורמות שונות שהוזכרו כאן, יש גם דברים טובים שקורים כמובן, אם זה פנסיית חובה או תיקון 190. תראו, לגבי ההפקדות בענף הגמל קרה פה דבר מאוד מעניין, עד אותו תיקון 3 אנחנו היינו עדים להפקדות שנתיות של כ-7 מיליארד שקל בשנה. אותם תיקונים שהיו פה בעצם הורידו, אתם רואים ממש הורידו, את רמת ההפקדות השנתית לכ-4 מיליארד ש"ח, שזה באמת הייתה ירידה דרמטית, אבל דווקא הדברים האחרונים, שתכף טיפה אני ארחיב עליהם את הדיבור, הביאו לסגסוג מחדש של התעשייה הזו ולהפקדות של הציבור, לא רק לטווח ארוך, אלא גם לטווח בינוני, שאני חושב שזה אינטרס מקרו של כולנו, שגם יהיה חיסכון בינוני טווח ולא רק ארוך טווח. אותו תיקון 190 הידוע הביא לגידול השנה בהפקדות של 4 מיליארד שקל. בשנה קודמת 2 מיליארד, ובעצם אנחנו נסיים את השנה עם כ-9 מיליארד שקל הפקדות בעולם הגמל. אנחנו לא זוכרים מספרים כאלה הרבה מאוד שנים, וזה דבר חיובי. גם הרפורמות הרגולטוריות החדשות, כמו קופת הגמל להשקעה או תיקון או חיסכון לכל ילד, עושים את שלהם ועוד יעשו את שלהם. קופת הגמל להשקעה שאנחנו מכירים, שדרך אגב אני יכול להגיד פה היום, שאנחנו כבר גייסנו מהציבור בחודש בערך עשרות מיליוני שקלים, הציבור מודע למוצר הזה, הוא נזיל, יש בו גיוון רב בהשקעות, ויהיו בו גם הטבות מס למי שיישאר איתו עד תקופת הפנסיה. זאת השחקנית החדשה שעולה למגרש, ובסכומים גבוהים הציבור אוהב את זה. הדבר הלא פחות מעניין זה אותו חיסכון לכל ילד, שעוד לא קורה, הוא יקרה בינואר, אבל כבר יש נתונים של ביטוח לאומי במשרד האוצר. אפשר לראות כאן ש-68% מהציבור, נתונים ממש מאתמול, 650 אלף תוכניות נפתחו כבר, 68% מהציבור בחר בקופת גמל. אני חושב שלפני 10 ו-15 שנה הציבור היה בוחר כדיפולט את הבנקים,
את החיסכון הבנקאי. משהו קורה פה, הציבור מצביע ברגליים, זה נתון מדהים, וזה כבר באמת הרבה מאוד הורים שבוחרים. דרך אגב, 78% מהם, אתם רואים את זה כאן, בוחרים להכפיל את ההפקדה לכ-100 שקל ולא 50 שקלים. זה אומר שיהיו כאן הפקדות של 4 מיליארד שקל בשנה בשלוש השנים הקרובות. ודרך אגב, החזון הדיגיטלי של כולנו, 95% מהאנשים פותחים את המוצר הזה באופן דיגיטלי. זה נתון מאוד מאוד מעניין. למעשה, מה שאפשר להגיד היום, שלבתי השקעות ולגופים מוסדיים יש מגוון עצום של פתרונות לכם, לציבור, של מוצרים קצרי טווח, כמו קרנות נאמנות ותעודות סל, בינוני טווח, כמו תיקים מנוהלים או פוליסות חיסכון, וכמובן ארוכי טווח, שמאפשרים לכל חוסך ולכל משקיע להתאים את הצרכים שלו למוצר הרלוונטי. אני חושב שלא הייתה מזמן מפה כזו גדולה ורחבה של מוצרים שמאפשרים לכולנו לחסוך ולהשקיע, כאמור, בהתאם לצרכים. ובהמשך למה שגם נאמר כאן, החלק היחסי של הגופים המוסדיים ובתי השקעות גדל מתוך סך נכסי הציבור. אנחנו היום כבר כמעט 50% מניהול הכסף מנוהל בבתי השקעות וגופים מוסדיים, לפני 10 שנים פחות מ-40%, ואיפשהו ב-2020 אנחנו נגיע ל-55%, לפי הערכה שלנו זה נתון שלא היה מעולם. לא היה מעולם. איך מייצרים ערך קדימה? אני בחרתי להתחיל ולהראות לכם איך נראתה גדיש, קופת הגמל הגדולה בישראל שמנוהלת בפסגות, לפני 16 שנה, בתחילת המילניום, ומה קורה איתה היום, ובעצם איזה ערך ייצרנו פה ועוד נייצר. אז אפשר לראות שבשנת 2000, 48% מקופת הגמל, הנכסים שלה היו מורכבים מאגרות חוב ממשלתיות. היום, כ-28%, ירידה של 20%. החלק הקונצרני והמנייתי היווה כ-31% בשנת 2000. אנחנו מדברים היום על 60%. 60%. צריך לנהל את זה באחריות, צריך לבחור את הנכסים, צריך מחקר כמובן, אבל זה מה שבסוף משיא ערך. ורכיב המזומן בהתאם, שהיה 18%, ירד למשהו כמו 5%, והוא עוד יורד. יש עוד רכיב אחד קטן שאני ארחיב עליו את הדיבור, שנקרא אחר, שהיה בעבר 2% בלבד. היום הוא כבר במונחים של 7% מגדיש, שכאמור הקופה הגדולה בישראל. אז היו פה כמה מהלכים, קיטון באג"ח ממשלתי, גידול בקונצרני ובמניות, קיטון במזומן וגידול בנכסים לא סחירים. מה הם אותם נכסים לא סחירים? בעיקר קרנות השקעה פרטיות, זה מה שמופיע פה בכחול, וקרנות גידור ונדלן, שאצלנו בקופה הם כבר 7% מהתיק, ועוד אשראי לא סחיר, הלוואות מותאמות, שהם מהווים היום 8% מתיק הנכסים של גדיש. זאת אומרת, סך הכל הנכסים האלה, 14% מהקופה, זה נכסים שמייצרים ערך מוסף, שיהיו איתנו גם בהמשך. ואני גם יכול להגיד, שאם אנחנו מסתכלים, ואנחנו מסתכלים על מה שקורה בעולם, ניקח לדוגמה את קרן קלפרס, אותה קרן ענקית אמריקאית של עובדי המדינה בקליפורניה, שמנהלת כ-300 מיליארד דולר, אתם רואים ששם 20-21% מהקופה, אותה קרן, הם נכסי נדלן ופרייבט אקוויטי. כאמור, אנחנו בהשוואה בערך 7%, ולמעשה המטרה שלנו היא להכפיל את הנכסים הלא סחירים, את ההשקעות המיוחדות האלה, שבאמת צריך לבחור אותם בקפידה, צריך לעשות due diligence ברמה גבוהה, אבל once בחרנו נכון, זה באמת משיא ערך נוסף ללקוחות ומעלה את התשואה. אז אנחנו, המטרה שלנו להכפיל את החשיפה לאותן השקעות לא סחירות. עוד דבר שקורה, שמייצר ערך, זה גידול משמעותי בהיקף הנכסים הגלובליים. אנחנו אותו הום בייס גדול שהיה בעבר גם כתוצאה מהעדפת מס, זאת אומרת, העדפה מקומית בגלל כל מיני הטבות מס. אנחנו בעבר ניהלנו את רוב הנכסים בישראל, בנכסים מקומיים, מעל 90%. היום רק 78%, זה נתון ברמת התעשייה כולה מהגמלנט. אני חושב שזה ברור, זה מקטין סיכונים גיאופוליטיים כשאתה יוצא לחו"ל. יש הרבה יותר נכסים, הרבה יותר ענפים שניתן להשקיע בהם, ויעילות התיק באופן כללי היא גבוהה בהרבה. אני מעריך שאנחנו נראה המשך גידול של הנכסים הגלובליים לרמות של 70% בארץ, אפילו 60% בארץ, והדלטה בחו"ל. עכשיו, כל זה
המטרה היא הרי להשיא תשואה עודפת ולראות איך אנחנו באמת מייצרים לכל התעשייה תשואות גבוהות. אבל מן הסתם יש גורמי סיכון, הוזכר כאן טראמפ, יואל הזכיר את טראמפ שאף אחד לא יודע מה הוא יגיד. יש עוד דבר אחד גדול וזאת אירופה. שאלת מיליון הדולר, במקרה הזה אולי מיליון היורו, היא מה יקרה באירופה בחודשים הקרובים. יש בחירות באמת במדינות הגדולות ביותר, גרמניה, צרפת, הולנד, איטליה כבר מאחורינו. השאלה הגדולה היא, האם המפלגות האירוסקפטיות האלה יגדילו את כוחן? אם כן, ברור שזה ייצר אי ודאות, גם אם לא דרך אגב, ואני חושב שאנחנו צריכים להיות קצת יותר צנועים, ראינו מה כולם חשבו על הברקסיט או על איטליה ומה קרה בפועל, אבל זה לא משנה, זה מייצר אי ודאות, ואת האי ודאות הזאת צריך לנהל. אז אם נסכם את שלוש התחזיות המרכזיות שלנו, אנחנו מדברים על כך שהעולם ימשיך לצמוח. ישראל, ואני מראה פה את הצמיחה לנפש, שהיא יותר מעניינת מהצמיחה, אנחנו מדברים על 1.7% בשנה הבאה לעומת 1.4% השנה. אירופה, למרות כל הצרות, צומחת ב-1.2%, תצמח שנה הבאה כמו השנה. ארצות הברית, להערכתנו, תהיה פה עליית מדרגה בתוצר ובצמיחה לנפש, זה עליית מדרגה משמעותית. ארצות הברית נראית טוב מכל ההיבטים. יפן ממשיכה לדשדש כמו ב-15 השנים האחרונות. אני לא חושב שיש איזשהו ניוז לגבי יפן. גם האינפלציה, שהיא בסך הכל תופעה גלובלית בגדול, יש שינוי. אנחנו רואים גם פה עליית מדרגה, כל השפעות הקצה של הנפט והדולר וכל מיני אלמנטים אחרים מתחילות לפוג, ולמעשה בארצות הברית אנחנו נראה אינפלציה של מעל 2% ב-2017. גם אירופה כאמור, עליית מדרגה ל-1.3%. גם ישראל, ישראל השנה עדיין בטריטוריה שלילית, אבל אנחנו צופים עליית מדרגה לאזור של בערך 1% אינפלציה בישראל. זה אומר הרבה מאוד על אגרות חוב ועל הרבה מאוד דברים שאנחנו מנהלים, ואנחנו כמובן מודעים לזה. והדבר האחרון, הריבית. אני חושב שבריבית די ברור, גם זה נאמר על ידי הנגידה בארצות הברית, תהיינה 3 או 2 העלאות ריבית בארצות הברית, נגיע ל-1.25% עד 1.5%, אבל בשאר האזורים אנחנו לא רואים שינוי כרגע בריבית. אנחנו מדברים על אותו 0.1% בישראל, אותו מינוס 0.4% באירופה, מי המאמין, גם בשנה הבאה, וכאמור יפן ללא כל שינוי. אז אם נסכם את הדברים, אנחנו מעריכים שהצמיחה העולמית תמשיך להשתפר, האינפלציה הגלובלית במגמת עלייה, ארצות הברית העלאות ריבית נוספות, אירופה הכרעות פוליטיות ואי ודאות גבוהה, וישראל שיפור בפעילות הכלכלית ורמת אינפלציה נמוכה. אז אלה התחזיות, כאמור תחזיות, כמו שיואל אמר, זה לפעמים ניחושים, אבל זאת הערכה שלנו, ככה אנחנו נעלים את ההשקעות שלכם. ובאמת לסיכום, שתהיה שנת השקעות חדשנית ומוצלחת, חג שמח לכולם והמשך יום מוצלח.